יום שלישי ב' באדר ב' תשע"א. מאחר וימי הפורים מתקרבים, אנחנו עורכים עצירה קטנה בלימוד של שבוע שעבר, שהיה בדיני ענייני מלכות וכדומה, ואנחנו עסוקים היום בענייני הפורים. מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. נשאלת השאלה, למה צריך למעט בשמחה? היה צריך להיות כתוב, מי שנכנס אב עצובים. עצובים, מה זה ממעטים בשמחה? מה אתה רוצה? אם אפשר להגביר את הקול, אני אשתדל, אני לא בטוח, היום הקול שלי הוא לא משהו. טוב, אבל יש גם משהו שיעזור לשמוע, זה אם יפסיקו פה כל מיני רעשים ובלגנים, שזה גם יעזור. למשל, הנה, הבחור הזה, הוא עושה רעש, הוא מזיז את הכיסא וזה פה שם. די. עכשיו, אם כן, היה מקום לומר, מי שנכנס אב, עצובים. כן? ממעטים בשמחה, משמע שיש שמחה בחודש אב, רק שממעטים אותה. וברור שיש שמחה, הרי מפורש במדרש איכה רבה, על הפסוק, מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, טימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לעיים. והמדרש שואל, איך אפשר להגיד מזמור לאסף? אז זה לא מזמור, זה קינה, היה צריך להיות קינה לאסף מבעלה. אלא יש בכל זאת שמחה שהשליך חמתו על העצים ועל האבנים, ולא השליך על בשר ודם. וכלומר, שתשעה באב מהווה כמין שסתום בטיחות של נצח ישראל. כלומר, אם לא היה אפשרות שהמקדש יחרב מדי פעם, אז ההיסטוריה שלנו לא הייתה היסטוריה נצחית, ולכן זה טוב שחרב המקדש. אלא מה? כיוון שבאופן גלוי וקיומי זה מאוד מאוד עצוב, אז אי אפשר לשמוח כל כך, לכן ממעטין בשמחה. אף על פי כן נשאר מזה שלא אומרים תחנון בתשעה באב. נכון? אבל, לעומת זה, מצאנו מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. זה סימן שהחודש הזה הוא חודש עצוב מאוד. שהרי, מתי צריך לשמח מישהו? מישהו עצוב, אומרים, בוא נשמח אותו, סימן שהוא עצוב. ואם מרבים בשמחה, זה סימן שיש משהו שאנחנו רוצים לחפות עליו, שאיננו לגמרי שמח, אבל אנחנו רוצים בכל זאת לשמוח, אז מרבים בשמחה. אמרו חז"ל, אין שמחה אלא בשר ויין. אז לכן בשבת ויום טוב, אוכלים בשר, שותים קצת יין. אבל בפורים, מרבים הרבה בשתייה. והשאלה היא, מה קרה כאן? מה אתה רוצה? מה אנחנו אומרים שבן אדם חייב להיות עצוב כדי שנגיד לו להרבות בשמחה? והייתי חושב שעד רבה, אם אומר לו להרבות בשמחה, סימן שכבר יש לו שמחה. לא, להרבות בשמחה, אז זה סימן שיש משהו שבלעדי הריבוי לא ילך. למה? אני לא מבין איך מגיעים למסקנה הזאת. כי זה מוגזם. כל דבר שהוא קיצוני, הוא מורה על כך שיש משהו אחר שם. זה חשוד. למה אתה כל כך צוחק? כל כך צוחק סימן שיש משהו שאתה רוצה לחפות עליו. כן? יותר גדול. למשל, לפעמים, בנושא אחר לגמרי, אני שואל, מישהו אומר לי, תשמע, אני יוצא עם הבחורה הזאת הרבה זמן להתחתן איתה או לא? אז אני שואל הרבה פעמים, איך הולך לכם בפגישות? או בפגישות, אנחנו כל הזמן צוחקים. לדעתי, זה, כשמישהו מספר לי את זה, זה סימן שהם לא התחתנו. שהם לא התחתנו. מדוע? בגלל שאם כל הזמן צוחקים, סימן שיש משהו שמדחיקים, שלא רוצים לדבר עליו. יש איזו אי התאמה שלא רוצים לדבר עליה. לכן כל הזמן יש צחוקים. מאפשר לעבור את זה. מובן? אז גם פה, מרבים בשמחה, יש משהו שתחברו. ובאמת, יש הלכה שנפסקה בשולחן ערוך, מורה בגמרא, שלא אומרים הלל בפורים. טוב, האמת היא גם לא אומרים הלל היום,
אלא שהיה מקום לחשוב שצריך להגיד הלל בפורים, בגלל ההצלה הגדולה. ומה מעבדות לחירות אמרו שירה, ממיתה לחיים, לא כל שכן, אז היה צריך לכאורה שיהיה הלל בפורים. אף על פי כן לא אומרים הלל בפורים, והשאלה היא, מדוע? עכשיו, אבל ברור, אם כן, שיש משהו עצוב שם, אבל אני רוצה אולי לקרוא איתכם את המגילה. במגילה זה מתחיל, איך זה מתחיל? ויהי בימי אחשוורוש. מי זה אחשוורוש? מלך פרס. מלך פרס. מה אכפת לי מהפרסי הזה? אני רוצה שיהיה בימי אמציהו מלך יהודה. ואני רוצה שיהיה בימי שלמה בן דוד. מה אתה אומר לי על אחשוורוש, המולך מודו ועד כוש? אני רוצה להגיע מלך בישראל. לא, אין מלך בישראל. יש גלות. אז המצב הראשוני של המגילה, עוד לפני כל הבעיות, זה כבר גלות, זה כבר רע. עכשיו, במהלך המאורעות, אחרי שהיה רע, נהיה גרוע. זאת אומרת שהמן ביקש להשמיד חלילה את עם ישראל. בסוף התגברנו על המן וכיסחנו את הצורה ל-75 אלף אויבים, שזה יפה מאוד, וחזר להיות רק רע. כן? הרי, הרי זה מה ש... תראו לעצמכם אדם שנפל לתוך בור עמוק. להיות בתוך בור עמוק זה צרה גדולה. אבל פתאום, תוך כדי שאדם שואב בבור, מגיע נחש. זה צרה עוד יותר גדולה. הוא מצליח להרוג את הנחש. אוף, עכשיו אני רק בבור. אבל בסופו של דבר, המסגרת הכוללת היא מסגרת גרועה. זה המסגרת של הגלות. יוצא לפי זה שחג הפורים, לכאורה, הוא על רקע עצוב ביותר. אלא מה? אתה אומר, בכל זאת ניצלנו מהמן, אז צריך להודות לקדוש ברוך הוא, לפחות על זה. אז בואו נרבה בשמחה כדי לשכוח את הגלות. ויש על זה הערה חשובה. בספר הקדוש הנסיך הקטן. שהנסיך הקטן מגיע אל השיקור. יש לו, בכוכב לכת שלו, יש לו מצד אחד ארגז מלא בבקבוקים מלאים, ומצד שני ארגז מלא בבקבוקים ריקים. והוא אומר לו, מה אתה עושה? עונה השיקור, אני שותה. אומר לו הנסיך הקטן, ומפני מה אתה שותה? אומר, כדי לשכוח. תודה להד. ובשביל מה? מה אתה רוצה לשכוח? אני רוצה לשכוח את חרפתי. ומה היא חרפתך? שואל הנסיך הקטן בחמלה. חרפתי היא שאני שותה. ואז הוא עוזב את הכוכב לכת כשהוא עצוב מאוד. זאת אומרת שבסופו של דבר השתייה היא בשביל שכחה. אנחנו רוצים לשכוח משהו. לשכוח שזה היה במסגרת של גלות. אם אנחנו קצת יותר מעמיקים, אנחנו רואים שהדברים עוד יותר גרועים ממה שחשב. בתחילת המגילה פועלות שתי דמויות חשובות, מרדכי ואסתר. אנשים סימפטיים סך הכל, המגילה מתארת אותם בצורה ממש נחמדה. אבל במהלך הדברים זה מסתבך. המן רוצה להרוג את מרדכי ואת כל העם, אסתר נלקחת אל בית המלך. זה מסתיים בסוף יפה, נכון? כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש. ורצוי וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרו. איזה יופי מה שקורה לו למרדכי בסוף. ומה עם אסתר? נשארת תקועה בבית המלך. זה מזעזע הסיפור הזה. היא נשארה עם הגוי. כלומר, שעל מנת להיוושע, היינו זקוקים בעצם להקריב בחורה טובה מישראל. ושהיא תובד מן האומה, מישהי מבית המלכות. כן? זה משהו נורא, זה מבזה נורא. כן? זה בדיוק ההפך מאישה אחרת שאנחנו מכירים אותה מהמקורות, אלו היא יהודית. כן? יהודית עשתה את ההפך הגמור של אסתר.
יהודית עשתה כאילו שהיא נמסרת לגוי והיא חתכה לו את הראש, בעוד שאסתר נמסרה לגוי ועל ידי זה היא הצילה את המצב. זאת אומרת שאין לי כל כך הרבה מה לשמוח כאן, אבל אי אפשר לא להכיר בזה שהקדוש ברוך הוא עשה פה משהו גדול שהציל את עם ישראל, ולכן שמחים למרות הכל. עד כאן מובן? כן, בבקשה. מה? מה? אולי כל השמחה שאתה אומר, עכשיו, זה רצון של הקדוש ברוך הוא שעכשיו נהיה בגלות, זה הרצון שלו, שזה מה שיהיה, כי זה רצון אני שמח, אני לא מסתכל על עצמי, אני מסתכל מצד ה... בסדר, יבוא יותר, בוא נשאר, בוא נשאר, מה שאתה אומר זה בדיוק, זה אותו דבר כמו שאני אומר. זאת אומרת, בסופו של דבר, זה המצב, אז צריך לשמוח, אבל זה המצב. כן, מצב של גלות הוא מצב רע. אגב, לגבי אי אמירת ההלל בפורים, יש שלוש דעות בגמרא. דעה אחת אומרת, בגלל שאין אומרים הלל על נס שבחוץ על הארץ. נכון? מה יש לך לשבר? זה בחוץ לארץ בכלל, מה אתה עושה עם זה? קריאת ים סוף היה בחוץ לארץ. קריאת ים סוף הייתה בחוץ לארץ. נכון, נו, ואז מה? עוברים בדרך נס. נו, ואז מה? פסח. אבל זו שאלה שהגמרא שואלת. זה הגמרא שואלת את זה שם, והיא עונה מה שהיא עונה. יעיין שם כבודו היטב, ודעתי נפשו עיניו. עכשיו, מה? יש לי שאלה על העניין הזה עם אסתר ויהודית, אולי יש איזה רמז למשהו יותר עמוק, שאסתר נשארה אצל המלך, אבל באסתר. כן, זה נכון, כלומר, אסתר היא פועלת את הפעולה של הגלות. הפעולה של הגלות זה מסירת מלכות ישראל לאומות העולם. יש מהלך כזה בהיסטוריה. כן? מה שאין כן יהודית, שהיא בארץ ישראל, יש גאווה לאומית. וגם גלויה, היא לא יכולה להימסר. מה היא? אסתר היא, זה עדיין במוסתר, אם ניקח את אסתר כ... כן, בסדר, יש הרבה סידות, נכון. עכשיו, יש הדעה השנייה בגמרא, מדוע לא אומרים הלל בפורים? זה בגלל שבהלל אומרים, הללויה, הללו עבדי השם. מה זה עבדי השם? ולא עבדי פרעו. עבדי השם ולא עבדי אנטיוכוס. אבל, כאן אתה אומר, עבדי השם, אנחנו נשארנו עבדי אחשוורוש. אז אי אפשר להיות עבדי השם. זה דבר מאוד עמוק כאן, שאי אפשר באמת להיות עבד השם כל זמן שאין לך עצמאות מדינית. העצמאות המדינית היא העושה אותך עבד השם. דבר עמוק יש כאן. אז על כל פנים, אם כן פורים, זה מסגרת של הגלות. לכאורה, וכאן נשאלת באמת שאלה גדולה. אז היה צריך להיות שהחג הזה יתקיים כל ימי הגלות. אבל ברגע שאנחנו יוצאים מן הגלות, אז זה כמו אדם שיצא מן הבור סוף סוף. הוא יעשה חגיגה על זה שהוא יצא מן הבור על כל הכלול בו. הוא לא צריך לעשות חג על זה שהוא הרג את הנחש כשהוא היה בתוך הבור. הוא צריך פשוט לשמוח על זה שהוא יצא מן הבור לגמרי. אז ברגע שיש יום העצמאות, לכאורה חג הפורים צריך לעבור מן העולם. מיותר, כמו שמצאנו בכמה קהילות בישראל, שכל פעם שהייתה הצלה לאותה קהילה, היו עושים חג פורים של אותה קהילה. נו, אז מה נשאר מכל החגים האלה? עכשיו חזרנו לארץ, אז החגים האלה הולכים ונשכחים. כן, מה אתה אומר? זה גם הרבה חגים שהחשמונאים קבעו, שגם התבטלו, רק נשאר... הנה, נכון, נכון. מאותה סיבה שלמשל, כש... החגים שהחשמונאים קבעו, אתה מכוון למגילת תענית, כל החגים האלה בטלו, ברגע שבטלה המדינה החשמונאית. אז גם פה, זה חג בתוך הגלות, כשבטלה הגלות צריך לבטל את החג הזה, לכאורה, נכון? נשאר חנוכה, זה שאלה זו, נשאלה בגמרא במסכת ראש השנה, דף י' ח', או דף י' ז', לא זוכר בדיוק. הגמרא שואלת, למה את חנוכה לא ביטלו? יעיין הכבודו שם, ודעת לנפשו ינעם. כן. אבל גם זה שמתי לב שאני חותך, למה? כי אני לא מעוניין לפתח נושאים שמועלים פה בדרך אגב. כן. זה שאסתר נמסרה לך שבראש נולד להם שהוא בעצם החזיר את העלייה, אז אולי בגלל זה, אז יש לפורים איזה משהו יותר מיוחד. מה שאתה אומר זה מעניין. אתה אומר שמכיוון שלפי חז"ל דריווש, זה שבנה את המקדש, היה הבן של אסתר המלכה, אז אולי זה סיבה לעשות חג הפורים, יכול להיות. אבל אז אני אומר, העיקר חסר מן הספר. כן? זה צריך להיות כתוב במגילה. ודווקא זה לא מוזכר. בסדר? אז לכאורה, אני שוב חוזר לשאלה שלי. היה צריך להיות שחג הפורים יתבטל.
האמת היא שהשאלה הזאת רמוזה במגילה עצמה. במגילה נאמר כך. וימי הפורים האלה, שמעת את השיעור הזה שלי פעם? שמעת אותי מדבר על זה פעם? לא. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. כך אומרת המגילה. אני חוזר על הפסוק כדי שהדברים יראו. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ואני אתם שואל שאלה פשוטה. מי הם זרעם של היהודים? יהודים. אז אם כך, כאילו שהכתוב אומר שימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף גם מתוך היהודים. אבל זה כבר אמרנו. יהודים זה יהודים, אז מה חידשת? שאלה זו נשאלה על ידי הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין כתב פירוש על התורה. ויש לו, הוא מדפיס לפי חומשים, ויש לו על חומש שמות, ויש לו בסוף חומש שמות חידוש שהוא כותב להשלמת גיליון הדפוס. עכשיו, זה דבר נפלא, שפעם לא היו מאבדי תמלילים. ולכן, הרבה פעמים נשארו חצי דף, שליש דף, לפעמים כמעט דף שלם, שהמדפיס אומר המוציא לאור אומר לרב, שכתב את הספר, תשמע, נשאר פה איזה חצי דף, אולי תכתוב משהו, נדפיס איזה דבר תורה שלך. ובזכות הבעיה הטכנית הזאת, זכינו להרבה דברי תורה עמוקים של גדולי ישראל. אז במקרה הזה, הנציב כתב שמה, להשלמת גיליון הדפוס, הערה בעניין מגילת אסתר. מעניין. אז בזכות זה זכים. מה הוא כותב שם? וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, אומר הנציב, היהודים זה היהודים. וזכרם לא יסוף מזרעם, זה ישראל. ישראל. כי הוא אומר, יהודים זה השם שלנו בגלות. אבל ישראל זה הזמן שלנו בגאולה. כלומר, היהודי הוא מושפל, מוקטן, חי בזהות דתית בלבד. ואילו ישראל, שרית עם אלוהים ואנשים ותוכל. אתה כבר בעל שררה, בעל עוצמה מדינית. אז לכן הכתוב בא לומר, דע לך שגם כשכבר לא יהיו יהודים, אבל במקום מזה שיהיו יהודים, יהיו ישראל, בכל זאת, ימי הפורים האלה לא יעברו. השאלה היא, אז קודם כל זה מראה שהייתה פה אהבה אמינה, שהיה מקום לחשוב שכיוון שנגמרת הגלות, כבר אין מקום לחג הפורים. ואף על פי כן עושים אותו. ואז נשאלת השאלה, מדוע? וכי למה? הבנתם את השאלה? אז אני אתן לכם את התשובה. אבל קודם כל, השאלה ברורה? כן? השאלה ברורה? טוב, ברור. התשובה היא פשוט. משום שמה שהתגלה בפורים הוא משהו שאיננו שייך לדור ספציפי, אלא שייך לכל הדורות כולם. כלומר, התגלה שמה יסוד שחורז את כל צורות הדורות בין דורות של גלות ובין דורות של גאולה. מה התגלה? התגלה שעם ישראל איננו בר השמדה. אפילו כשכל התנאים מאפשרים את זה, חלילה, אי אפשר להשמיד את האומה. מסקנה, הפורים מגלה את נצח ישראל. נצח ישראל זה שייך לכל הדורות. ולכן, למרות הכל, עושים את ימי הפורים גם בזמן הגאולה, בגלל שפה לא מדובר על חג של גלות מצד האמת, מדובר על חג, על נצחיות האומה. ונצחיות האומה זה שייך לכל הדורות. כן. אבל זה לא התגלה כבר לפני זה, נביא, מה שאתה אומר? אתה שואל, האם זה לא התגלה כבר לפני זה, מה שאני אומר? תראה לי איפה נתגלה. סיפורי אבות, כל המשחקים. סיפורי אבות לא היה עם ישראל בכלל. יציאת מצרים? יציאת מצרים זה לידת האומה. אין לך משם ראייה שהיא נצחית. מה עוד? מה?
חלה... מה עמלק, מה, ביציאת מצרים? אה, כמה גדודים שם מה ש... הבטחה לאבות. הבטחה לאבות. איפה מצאת באבות הבטחה שאנחנו נצחים? זה לא פשוט, המהר"ל דן בזה, בספר גבורות השם, האם יש הבטחה כזה? אבל בסופו של דבר, גם הבטחה לאבות זה לא דבר חווייתי, זה הבטחה. פה זה נתחווה במציאות. בסדר? התברר. זה הפעם הראשונה שזה נתחווה במציאות. נכון, זאת הפעם הראשונה. למה? כי עד אז, הקיום היהודי היה המשך טבעי. כלומר, ברגע שהאומה קיימת, אז ברור שהיא תיכנס לארצה. ברגע שהיא נכנסת לארצה, ברור שהיא תקים מדינה. ברגע שהיא מקימה מדינה. ברור שהדורות ממשיכים אחד אחרי השני בתוך המסגרת המדינית. ולכן, עד שלא מגיע גלות, אתה לא יכול לדעת אם יש פה נצחיות. עכשיו, כשבגלות נוצרו התנאים שלפי הטבע היה צריך שהאומה הזאת תחדל מלהתקיים, ובכל זאת היא התקיימה, זה ראיה לנצחיותה. כן, בבקשה. ולמה דווקא בחודש הזה? למה דווקא בחודש הזה? יש ספר בתנ"ך שקוראים מגילת אסתר, ששם מסופר שהמן רצה להשמיד את היהודים דווקא בחודש הזה. לא, למה הוא רוצה להשמיד? מה השורש הזה שהוא רוצה? אה, זה אנחנו נגיע. כן. סנפריב, זה לא היה איום מאוד גדול לקיום נצח ישראל? לא. הוא הצליח לא רע בצפון? לא. סנחריב זה לא היה איום על הקיום של האומה, זה היה קיום המדינה. משהו אחר. הרי הוא רצה להגלות אותנו. כן. אם ככה שפורים זה בעצם חג על נצח ישראל באופן כללי, ולא ספציפית על ההצלה מהמן באותה תקופה, אז איפה העניין של העצב שדיברנו עליו בהתחלה? העצב הוא שהמאורעות היו מאורעות מבזים, ושזה היה בגלות וכולי. אגב, לא הבאתי לכם את הדעה השלישית, למה לא אומרים עלינו פה? הדעה השלישית בגלל שהמגילה היא העלל, כך אומרת הגמרא. אז היא לכאורה תשובה לא ברורה. מה זאת אומרת, המגילה זה עלל? אז תגיד עלל, תגיד מגילה, יותר קצר. אלא, שרוצים לומר, אנחנו לא מסוגלים להגיד עלל על המאורעות. לכן רואים את המגילה במקום. שאלה שקשורה בעקיפין, מדוע חז"ל קשרו בין נס פורים לצדקה, משלוח מנות ומתנות לאביונים? ומדוע המסר של פורים צריך לעבור באמצעות מגילה כשרה ולא כמו ההגדה של פסח שהוא מסר חינוכי בעל פה? וואי, הרבה שאלות יפות. הקשר בין נס פורים לצדקה, משלוח מנות וכו', זה בגלל שזה בדיוק מה שעשה את הישועה. לך כנוס את כל היהודים, הסולידריות היהודית. אז דווקא זה מה שאנחנו מביאים מדי ביטוי בחג הזה. עכשיו, מדוע דווקא בקלף כשר ולא כמו הקדש של פסח שהיא בעל פה? כי, אפשר לומר שבפורים, קיבלו מחדש את התורה. ולכן נאמר בגילה שזה דברי שלום ואמת, שצריכה שרטוט כאמיתה של תורה. לא הבנתי. אז אין הבטחה אלוהית לעם ישראל לנצחיות? לא, לא, יש, אל תדע. רק שזה דיון. כן, שזה דיון בגבורת השם, אבל יש. כן. הרי כתוב, והיה, ושמתי את זרעך בכוכבי השמיים. יכול. יכול לעשות את זה, אבל בספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, כה יזרעך. זאת אומרת שהכוכבים זה מה שאי אפשר לפגוע בו. הם לא נגישים, הם גם ממילא לא ניתנים בנזק. הלא, גם חנוכה עונה על ההגדרה הזו. מה ההבדל בינו לבין פורים שלעתיד לבוא כפורים וכולי? אני לא יודע מה זה בין פורים שלעתיד לבוא שלוש נקודות, לא יודע מה אתה רוצה לומר. שפורים לא יתבטל, שמה ש? הוא לא התבטל. יש דעה שגם חנוכה לא התבטל, אבל זה לא משנה. בחנוכה לא הייתה סכנת השמדה. לא הייתה סכנת השמדה, זאת לא הייתה הכוונה גם של היוונים. טוב, בואו נחזור אם כן לנושא שלנו. אם כן, המדרגה שמתגלה בפורים היא מדרגה גבוהה. כן, מה? הרב אומר שבכל זאת על להרבות בשמחה זה...
בגלל הגלות, אז עכשיו כשאנחנו חוגגים את החג הזה בארץ ישראל, אז זה אומר שאנחנו לא צריכים לעבוד בשמחה? בוודאי צריך לעבוד בשמחה. למה? אבל זה היה כדי לחסות על המאורעות המבזים ועל הגלות, אמרנו. כן, אבל זה באמת נשאר, שזה היה מאורעות. עכשיו, אגב, לגבי התאריך של פורים, זה דבר מאוד משונה. כל החגים שלנו, הם תמיד חלים באמצע החודש, נכון? בתדווה בתשרה, זה סוכות. בתדווה בשבט, ראש השנה לילה. בתדווה בניסן, פסח. בתדווה באייר, פסח שני. בתדווה באב, גם כן, החג הגדול הזה שהיו עושים. אז מה קרה שפתאום יש לנו חג כל כך חשוב ביום ד' ערב תדווה. ערב תדווה, מה קרה? פסח. מה? פסח, כן, אבל אכילת הפסח היא בתדווה. אבל חג הפסח מה שאתה רואה? כן, השחיטה של הפסח היא ב-14. למה? כי אתה עדיין בגלות. מתי אתה יוצא? בערב, נכון? אז מה זה אומר? פשוט מאוד. החג לא נמצא במקום. חג הפורים איננו בזמן הנכון שלו. מדוע הוא לא בזמן הנכון שלו? בגלל שהוא לא היה במקום הנכון שלו. הוא היה צריך להיות בארץ ישראל. הוא לא היה בארץ ישראל, מזיזים אותו. ולכן, ב-15 עושים את הפורים של המוקפים. למה של המוקפים? מוקפות חומה ממועד יהושע בן נון, אומר הרמב״ם בשם הירושלמי, עשו כבוד לארץ ישראל, שהייתה חרבה באותם הימים. ובארץ ישראל יש הרבה מאוד ערים שיש להם חומה עתיקה ממועד יהושע בן נון, בתקופה שבשאר העולם לא היו חומות כלל. אז אם כך, יש פה כבוד לארץ ישראל, ואתה איפה שעידן הכבוד זה ב-15. כך שהפורים האמיתי הוא ב-15, אבל בגלל המאורעות, שעשו שכל הנס הזה יעלוע במקום, יעבר ליהודה. יוצא לפי זה. זה קורה דבר מאוד מעניין, שיש איזה מין פספוס בפורים, והמתנה לפורים אחר. הפורים האחר זה כשעם ישראל מקבל את התורה מרצון בארץ ישראל. איפה זה קורה שעם ישראל מקבל את התורה מרצון בארץ ישראל? בימינו. בימינו זה קורה. זה קורה בזכות מכון מאיר בין היתר והאינטרנט, כי הקדוש ברוך הוא סידר משהו מדהים במאה ה-19. הקדוש ברוך הוא סידר שרוב עם ישראל יהיה חילוני. זה דבר נפלא. זאת אומרת שהאומה החליטה לתת לעצמה הגדרה של זהות יהודית שאיננה מחויבת לתורה. עד כדי כך שמי ששומר תורה ומצוות נחשב למשונה. מה, השתגעת? אתה יהודי, אז בשביל מה אתה מקיים תורה ומצוות? כן, משהו כזה. וזה יוצר מצב שבו קבלת המצוות והתורה, זה נעשה מתור בירור שכלי ורגשי, ללא כל זכר של כפייה. אז זה בעצם ההשלמה של נס הפורים, דווקא בימינו אל. כן. בפורים, ליהודים הייתה אפשרות לפרש את האירועים באורח מקרי. לא הייתה שום כפייה לבחירה. עם זאת, בחר העם דווקא מתוך ההסתר בקדוש ברוך הוא ובתורה. זוהי קבלת תורה אמיתית. קבלה הבאה מתוך גילוי הקדוש ברוך הוא על אף ההסתר. טוב, מה יש לי להוסיף על דברים נפלאים כאלה? ממש מרגליות, אבנים טובות. אתה שומע? טוב, אם כך, אני רוצה פה להמשיך. אז מה אם רמסי לשולי רם? מה אתה משהו? אז אם כך, נשאלת השאלה, למה זה קורה, כל הסיפור הזה התרחש, לא, זה יהודה לתדווה, הסבר, אבל למה זה התרחש באדר? למה לא התרחש בזמן אחר? כי באדר זה הסוף. זה הסוף של השנה. ומה? כן, זה הסוף של השנה. השנה מתחילה בניסן, מסתיימת באדר. אם כך, באדר מתגלה מה שכל הזמן לא רוצים לדבר עליו, מה שמדחיקים אותו. מה? על הסוף, לא בגלל. מה? שיש לנו סוף לעם ישראל, כמו כל דבר שיש לנו. לא, חל זה שלום. אלא שבסופי תהליכים מתגלים דברים שלאורך כל התהליך לא דיברנו עליהם. למשל,
זה שבכל דבר יש הסתר, ובנסתר, הנסתר מתגלה. למשל, המגילה שלנו נקראת מגילת אסתר. מדוע? כי מתגלה בה הנסתר. יש אומרים שזה גם בגלל שבסיפור של המגילה מדברים על אסתר המלכה, שזה גם נכון, אבל זה נראה לי יותר דרשני. עכשיו, אני רוצה כאן להיכנס כאן לעומק של הדברים ולראות מה בעצם מתגלה בפורים. יש שאלה גדולה. מדוע? ונקרא לי משאלה פרשנית. שאלה פרשנית פשוטה ביותר. ושהיא לכאורה תלויה כל הבנת המגילה. אנחנו יודעים שכל הבעיה התחילה מזה שמרדכי לא השתחווה להמן. וכאן הבן שואל, וכי למה? למה שלא השתחווה להמן? הרי כך פסק המלך, נכון? בכל עבדי המלך, אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. אז אם כך, חייבים, דינה דמלכותה, דינה. וזה עבודה זרה? אני אגיד לכם יותר מזה. איך נפטרו כל הבעיות? כשאסתר משתחווה למלך. ההשתחוויה, היא פתרה את הבעיה, שהביא אותה, אותה עלינו, מי שלא רצה להשתחוות. אבל זה למלך, לא להמן. למלך או לאמן, מה אכפת לך? האם יש איסור הלכתי להשתחוות לאדם? מה אתה אומר? אין שום איסור להשתחוות לאדם בהלכה. אין בהלכה איסור להשתחוות לאדם. מה? אבל זה לא עבודה זרה? מה עבודה זרה? משתחווה לבן אדם, אמר, אמן אמר, אני רוצה להניב במקום הלאות, תשתחוו לי. סליחה, אני רוצה להם משהו. מי ציווה שהשתחוו לאמן? הוא אמר, תשתחוו לי. לא. לא? לא. לבד? זה המלך אמר. המלך ציווה שהשתחוו לאמן. אז כל הכוח של אמן זה מכוח המלך. אף אחד בממלכה, כולל החשמלות, לא חשב שהמלך הוא אלוה. נכון? אז אם המלך שהוא לא אלוה, הוא נותן כוח למישהו, אז ברור שמה שנותנים לו זה לא אלוהות. אכן באמת קשה מאוד לקבל שהיה פה עבודה זרה. כן. תמידה, אז אם מלך אומר לך להשתחוות שלום לפסל, אז היא... אם המלך אומר להשתחוות לפסל, זה משהו אחר. אומר שהוא אלוה. כי זה עבודה זרה. ואסור לעבוד עבודה זרה. אבל להשתחוות לאדם זה מותר. כן. אלוה צלם. אז אתה כבר מתחיל עם ההסברים. האמת היא שהשאלה הזאת העסיקה מאוד את, את המפרשים. ומתוך הפירושים השונים עולות דמויות שונות לגמרי של מרדכי ואסתר ושל כל משמעות המגילה בכלל. אני אגיד לכם רק חמישה פירושים. מה? כאילו אנחנו מחצים את הגורם ההיסטורי ומקבלים שחשברוש הוא קצרצס. אז הוא כן חישב לעצמו איזשהו אלוה. כן? איפה ראית את זה? מקורות... קסרקסס עשה את עצמו אלוה? בפרס. בפרס עשה עצמו אלוה? מה פתאום? אף פעם לא שמעתי על זה. שקסרקסס עשה עצמו אלוה? מה פתאום? תביא מקור, נדבר. מה? מה זה סינית? מה? סינית מה שדיברת. לא, זה בעברית. הוא דן, מה שטוען איתן, זה שיש מקור, הרי ההשערה הסבירה היא שהחשבירוש זהה למלך הפרסי שהיוונים קוראים לו קסרקסס. ולפי המקורות היוונים, קסרקסס עשה עצמו אלוה, כך אתה אומר. אני מבקש לראות את זה, בסדר? אולי אתה לא הבנת את היוונית כמו שצריך. כן, אז צריך לדעת יווניס. אז איפה היינו? כן, כן. אז מדוע מרדכי לא משתחווה להמן? יש חמישה פירושים שאני אביא. הפירוש הראשון אומר, וזה מובא ברש"י, ויש לזה יסודות במדרשים, שהמן עשה עצמו אלוה. אבל, ולכן היה אסור להשתחוות לו. אבל יש פה כמה שאלות שעולות. מהפירוש הזה. א', צריך באמת להפוך את המן לסוג של משוגע. כי הרי כל כוח ההשתחוויה שלו, ההשתחוויה אלה, זה בגלל שהמלך אומר, והמלך לא עשה עצמו אלוה, לפחות לפי המקורות שבידי. דבר נוסף, אגב, אם זה היה נכון, אז אסתר היה אסור לה להשתחוות.
טוב, דבר נוסף, אם יש עוד משהו שמאוד מפריע, אז זה לא כתוב, זה לא כתוב. ואם זה היה כתוב, זה היה מאוד עוזר לנו. אבל מה שעוד יותר קשה לי, מאיפה מרדכי יודע שהמן חושב את עצמו אלוהים? מכיר אותו הרבה שנים. אז לא אם הוא מכיר אותו הרבה שנים. זה דברים שבעלי בינם דברים. איך הוא יודע מה המן אומר בליבו? כן, איך הוא יודע מה המן אומר בליבו, אותו דבר. מה התשובה? הוא היה לו רוח הקודש. רוח הקודש, יפה, זאת אומרת. בפרשנות הזאת אנחנו עושים את מרדכי לנביא. נביא, בעל רוח הקודש, משהו כזה. אישיות מאוד מאוד מיוחדת, ואז הוא יודע את צפוני לבבו של המן. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה לא ברשי, זה ברבי אברהם בן עזרא, שהמן ענד על בגדו סמלי עבודה זרה, פסלונים וכדומה, כמו שהכמרים שמים שתי וערב על הגלימה שלהם, ולכן יש איסור הלכתי להשתחוות לעבודה זרה הזאת, ולכן מרדכי לא משתחווה. לפי הפרשנות הזאת, מרדכי הוא לאו דווקא נביא, אבל הוא תלמיד חכם, מיושבי לשכת הגזית אולי. כן, תלמיד חכם, צדיק, הוא לא רוצה להשתחוות לעבודה זרה. יש בעיה אחת עם הפירוש הזה, עם כל זה שזה פירוש טוב. מה הבעיה? זה לא כתוב. שהוא מנסה, הוא מחפש את החיכוך עם המן. שזה לא כתוב, זה עיקר הבעיה. כן. אולי זה להבדין עובדה. פירוש שלישי, הוא על רקע אחר לגמרי, על רקע ציוני פוליטי. לפי, הרי באותם הימים, היהודים בירושלים היו מעטים, והיו להם צוררים מסביב, במיוחד בשומרון, שמנעו מהם לבנות את בית המקדש, ולא עוד, אלא שהם הצליחו להוציא צו הקפאה לבניין בית המקדש ממלך פרס. וכלומר, כל המגילת אסתר לפי זה מתרחשת בתקופת ההקפאה. ומרדכי, לפי המדרשים, נשלח בתור עסקן פוליטי לשושן הבירה, כדי לעלות בסולם שמה של השלטון, כדי להשפיע על המלך. ובאותו זמן, המן אף הוא נשלח מהשומרון על ידי הגויים, כדי להשתדל נגד מרדכי, נגד היהודים. יוצא לפי זה שהרקע פה לחיכוך בין מרדכי להמן הוא רקע אחר לגמרי. המדרש מוסיף שבדרך המן גמר את כל האוכל שלו, היה בסכנת מוות, ביקש ממרדכי למכור לו קצת אוכל, אמר לו בסדר, אבל אתה מוכר את עצמך לי לעבד. כתבו את שטר המחירה על הסנדל של מרדכי, וכל פעם שהמן היה עובר, מרדכי היה מרים את סנדלו. ואז בעצם המן היה מוכרח לשתוק כדי שלא יתגלה העניין. יוצא לפי זה שהרקע לכל החיכוך הזה הוא רקע פוליטי. וזה הופך את מרדכי לא לתלמיד חכם, אלא לעסקן פוליטי. כן? עסקן פוליטי ציוני. יש רק בעיה אחת עם הפירוש הזה, שזה לא כתוב. זה בעיה. היינו מאוד רוצים שזה יהיה כתוב. יש פירוש אחר. פירוש שמובא בספר יוסף לקח לרבי אליעזר אשכנזי, בעל ספר מעשה השם. ויש לזה גם קצת רמזים במקורות נוספים. שבעצם מרדכי מעולם לא היה בארץ ישראל. מרדכי היה בשושן הבירה, והוא, בזמן שכל החברים שלו עלו לארץ ישראל, הוא נשאר בגלות, והוא היה ראש הקהילה היהודית בשושן. בעצם הוא עסקן גלותי, ראש הקהל. והיה חוק שהיה קיים גם בימי הטורקים, שכאשר מצווים להשתחוות למישהו, היהודים לא בכלל הגזרה. וזאת מפני כבוד מיוחד שניתן לעם ישראל, שהוא העם הראשון שיצא מעבדות לחירות. ואת זה הגויים זוכרים, ולכן נותנים איזושהי פריבילגיה ליהודים, גם בתוך גלותם, שהם לא מחויבים להשתחוות לשום אדם. כתוצאה מכך, ואז יוצא לפי זה, וכל עבדי המלך, אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך,
ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, שגם יצא המלך ציווה, שמרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ואז יוצא שמרדכי הלך בכוונה להמן כדי לממש את הזכויות של הקהילה היהודית. ברגע שהוא שמע שכולם משתחווים, הוא הלך כדי לא להשתחוות. ראיתי אפילו אחד הפירושים, רבי יצחק הרמה, אומר שהוא לא השתחווה כי הוא היה קרוב של המלכה, והיה אסור לקרובי המלכה להשתחוות למישהו. כן, מה אתה אומר? אז על פי גילו, הדבר הזה, אף אחד מהיהודים לא השתחווה. על פי הפירוש הזה. נכון, רק שאף אחד מהיהודים לא היה בשער המלך. הוא היה פקיד בשער המלך, אז הוא היה צריך להיות שם. מה שאין כן, סתם היהודים שברחובות, אין להם שיח ושיג עם המן, בכלל הוא נוגע להם. אבל כתוב ספציפית שרק הוא לא השתחווה. למה? כתוב מפורש. וכל עבדי המלך קוראים משתחווים למה. מה זה עבדי המלך? זה השרים. נכון? כל שאר העם לא אכפת לו בכלל מהמן. לא צריך להשתחוות או לא ש... הוא כן השתחוות, לא השתחוות, זה בכלל לא היה רגע. מי שלא בשאר המלך לא אמור להשתחוות ממלך. נכון. נכון. אז אם כך, יוצא לפי זה שמרדכי הוא לא... הוא יהודי טוב אולי, כן? אבל יהודי שנשאר בגלות וכולם עולים לארץ ישראל, לאו דווקא נביא, לא תמיד חכם. זה פירוש נחמד, רק חסר משהו בזה, שזה... לא כתוב שהוא יהודי. לא, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. מה זה יגיד להם אשר הוא יהודי? ויהודי פטור מלהשתחוות. אבל זה ממש ככה על פני השטח בלבד. פירוש חמישי. הפירוש החמישי, אני מהסס אם לומר אותו או לא, כי הוא נועז, והוא עלול לזעזע כמה אנשים. אז אני מתלבט, מה? להגיד אותו בכל זאת? כן? טוב, אני אגיד, אבל אל תגידו את זה לאחר. הפירוש החמישי, בכלל רואה את מרדכי כדמות אחרת לגמרי. הרי לפי המגילה, אין לנו שום מידע על האיש הזה. רק דבר אחד ידוע, זה שלא יודעים שהבת שלו, המאומצת, יהודיה. לא יודעים את זה. זה תמוה מאוד. כששליחי המלך מגיעים לבית של אסתר, הם צריכים לפחות לראות תמונה של הבבא סאלי, או איזה חוט אדום על, על, על ידה. אתה צריך לדעת, הם צריכים לדעת את זה. כן, כלומר, משהו שיראה קצת על יידישקייט, כן? קצת יהדות, כן? משהו מערוץ מאיר, איזה לוח שנה, לא יודע, משהו. ונכנסים, לא יודעים עם, מאיזה עם היא. שלא לדבר על זה שהיא שינתה את השם שלה. היה לה שם עברי, הדסה, והיא קנתה לעצמה שם של עבודה זרה. אסתר זה שם של אלת הירח, אסתהר. אז, מה, וגם מרדכי, השם הזה הוא לא בדיוק שם יהודי כל כך. זה מרודח, זה מרדוך, זה אל הברק, הבבלי, לא משהו. כן? אז מה קרה שפתאום יש מרדכי ואסתר, ו... יותר מזה, הוא אומר לה, כשאת בחרי, אל תגלי שאת יהודיה, את יודעת, כי אם לא, אז זה עלול להיות שלא יבחרו בך. אז אל תגלי שאת יהודיה, ככה נתקדם. עכשיו יותר מזה, אם לי הייתה קרובת משפחה נתונה בביתו של גוי, בעל כורחה, והייתי שומע שמישהו עומד להרוג את הגוי הזה, איך הייתי מגיב? בשמחה. במקום זה, הוא הולך, הוא מציל את הגוי. מה קרה פה? מתוך נאמנות כנראה. זאת אומרת, בתפיסה הזאת, מרדכי מופיע כמתבולל. כתוב בגמרא שהוא צדיק. זה נכון. אפשר להגיד לך שהוא מתבולל. זה יש מקורות שונים. איפה כתוב שהוא מתבולל? יש מקורות שונים. איפה כתוב? בגמרא. בגמרא? כן, בגמרא. רק צריך לדעת לקרוא את המדרשים. עכשיו, אני רק מסביר לך, לא אמרתי לך, גם אם לא היו לי מדרשים, יש לי מדרשים, אבל גם אם לא היו מדרשים, אני עכשיו בינתיים קורא את הטקסט, ואני רוצה להבין מה הטקסט משדר. הוא משדר, אני רואה שהוא כתוב בצורה עלומה, ושהוא ניתן לפרשנויות שונות. בסדר? אותו טקסט עצמו. זה קצת תמוה. ואני רוצה להבין למה. כן? אחד הדברים שאני צריך לפתור במהלך הלימוד, אם תיתן לי, כן? זה לבדוק למה זה נכתב באופן שניתן לתת פרשנויות כל כך קיצוניות לכל הכיוונים. זה הכל. מי אמר שניתן? הוא יודע שזה ניתן, ואני אסביר לך למה. כי אפשר להבין את זה כך. מרדכי מציל את המלך, נכון? מציל את המלך, מה מגיע למרדכי? קידום. מגיע לו קידום. במקום לקדם אותו, המלך מקדם את המן. מרדכי אומר, מה?
אני הצלתי את המלך וקידמו אותו, לא משתחווה. אגב, הגאון מווילנה מסביר מדוע המלך קידם את המן. למה הוא גידל אותו? הוא אומר, הוא רצה להודות לאסתר. הרי אסתר הצילה אותו. הרי ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. אז בעצם, אחשוורוש ייחס את הצלתו לאסתר. הוא אומר, אם כך, אני צריך לעשות משהו שישמח את אסתר. הרי לקדם אותה יותר ממלכה אי אפשר, היא כבר בטופ. אז מה אפשר לעשות? לקדם את החברים שלה. מי היא מן הסתם אוהבת יותר מכולם בממלכה? מן הסתם את המן. כי הרי לפי חז"ל, המן הוא ממוכן, הוא זה שנתן את העצה להרוג את ושתי, ועל ידי זה אסתר נהיית המלכה. אז אני אקדם את המן, אומר לו אחשוורוש, כדי למצוא חן בעיני אסתר. יש מחלוקת בזה. כן? עכשיו, מה? רגע. בעקבות כך, מתברר לו לאמן, יגידו לו שמרדכי הוא יהודי, הוא אומר, אני אשמיד את כל היהודים. כולם. לא משנה, אנחנו זה חוקי נירנברג, אנחנו ניתן הגדרות ליהודי, אפילו יהודי שלא יודעים שהוא יהודי, הוא יהודי. מרדכי רואה את זה, וזה נוחת עליו בצורה קשה ביותר, ומכאן ואילך הוא משנה את שמו. מכאן ואילך במגילה הוא נקרא בשם שלא היה לו מקודם, מרדכי היהודי. לפני כן זה לא מופיע. מפתיע מאוד. השאלה היא, ואז הוא הולך לאסתר, הוא אומר, תראי, הבנתי שעשינו טעות, ושהגיע הזמן להציל את עם ישראל, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, ותלכי אל המלך וכו' וכו'. היא אומרת, שמע, אנחנו סגורים. אני לא, קודם כל לא נקראתי למלך, זה 30 יום. ואומר לה מרדכי, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. מה זה אומר? אם הוא צריך להגיד לה משפט כזה, זה סימן שזה עבר לה בראש. שכל היהודים ילכו והיא תישאר. היא חשבה שהיא תישאר. ואז הוא בעצם מחזיר אותה בתשובה, ואומר לה, אנחנו צריכים להיות הפועלים את הגאולה. אם החריש תחרישי, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואתו בתוויך תובד. אמרת, אם זה ככה, אז אני מתקבלת, אבל מאחר ואנחנו מאוד רחוקים מן הקהילה היהודית, צריך לעשות מעשה של סולידריות. כנוס את כל היהודים אשר בשושה, וצומו עליי. עכשיו, נשאל פה שאלה. אז לפי הפירוש הזה, אגב, כל מה שאמרתי, הוא אפשרי, אבל הוא לא כתוב. לא כתוב מפורש. כל זה היה נפתר על ידי תוספת של 3-4 מילים במגילה, ששם היה כתוב במפורש מדוע מרדכי לא השתחווה לאמן, ואז כל ההתלבטויות של כל הפירושים וכל המדרשים וכל המקורות השונים שקיימים בנושא הזה, כל ההתלבטויות האלה לא היו קיימות, ואז הייתי צריך לתת שיעור על נושא אחר במגילה. אז למה באמת זה לא כתוב? וחוץ לזה, השאלה נשאלת מה האמת? האם האמת זה כמו הפירוש ראשון, שני, שלישי, רביעי או חמישי? והתשובה היא שזה בכלל לא משנה. כי מטרת הכתוב היא שאתה תוכל לפרש בכל מיני מדרגות כדי להסביר לך שמרדכי בנוי כמו בובה רוסית. מה זה בובה רוסית? איך זה נקרא? מטרושקה. יפה. מטריושקה. איך אתה יודע את זה? הייתי ברוסית. אני שומע לך פעם אחת. כן? מטרושקה זה סבתא. אבל כן, אבל מאיפה אתה יודע שאומרים מטריושקה? הייתי ברוסיה, אמרו. הייתה ברוסיה, נכון. כי בארץ כולם קוראים לבובה הזאת בבושקה. וזה לא נכון. בבושקה זה סבתלה. ומטריושקה, מטריושקה. כן? לא מטריושקה, אלא מטריושקה. כן, ביררתי את זה, שזה עם או, לא עם או. אז יוצא שבעצם הכתוב בא לומר לך שבמגילה כולם משחקים אותה איזשהו משחק. יש איזה מסכות לפנים ממסכות. אז זה בא לומר לך שאפילו אם מרדכי מופיע כמתבולל, אבל בתוך כל יהודי מתבולל, מסתתר יהודי שהוא נאמן לקהילה, בגלות. בתוך כל יהודי גלותי, מסתתר יהודי ציוני, אפילו חילוני. בתוך כל יהודי ציוני, מסתתר תלמיד חכם. בתוך כל תלמיד חכם, מסתתר רוח הקודש נבואה.
בעצם אז כל אחד זה אחד לפי מהשני. זה בדיוק מטרתה של המגילה. כי הרי המגילה היא עשויה שכבות שכבות. גם באופן גלוי, אסתר לא מגדת את עמה ואת מולדתה, כל אחד שמה משחק איזשהו משחק. כן? וכולם מאחורי מסכות. ולכן זה נכתב בצורה שזה נכתב. נרגעת את עמה. כן? עכשיו, לא לגמרי. טוב, אז יוצא, עכשיו נשאל, אני רוצה להוסיף פה שאלה חמישית. ומה מסתתר מאחורי בעל רוח הקודש? הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא מסתתר במגילה. כן, אני מפורסם את השאלה, איפה הקדוש ברוך הוא במגילה? התשובה היא שהוא נמצא בכל המגילה. כי אם הקדוש ברוך הוא היה כתוב בפסוק כלשהו במגילה, אז אני אומר, אם הוא נמצא שם, בפסוק הזה, אז איפה שהוא נמצא? אז בשאר המקומות הוא לא נמצא. אבל במגילה מתברר שהוא נמצא בכל מקום, לכן אי אפשר לכתוב אותו בשום מקום. יוצא שבמגילת אסתר מתגלה משהו שאנחנו לא רגילים אליו. הנוכחות האלוהית בתוך האסתר. שזה דבר שאפשר לומר אותו רק בסוף. זה מה שהתחלנו להגיד. חודש אדר הוא החודש הסופי. יש דברים שאנחנו מדחיקים כל השנה, ורק בסוף השנה הם עולים. וזה הנוכחות האלוהית. ואת זה החסידים עושים כל השנה. החסידים כל השנה מנפנפים בלית אתר פנוי מיני, הכל אלוהות וכו' וכו'. אבל זה נכון רק בפורים. בפורים זה מתגלה. ברור? בפורים גם המתנגדים הם חסידים. לכן אפילו הרב קוק כותב להלכה שאפשר להתפלל שיקור בפורים. למרות שבדרך כלל זה כעובד עבוד הזרה. מתפלל שיקור כעובד עבוד הזרה. אבל במקרה הזה זה משהו אחר. כיוון שהוא עסוק במצווה, והמצווה היא להיות שיקור, השאלה עד כמה, כן? לא צריך להיות שיקור כלא, כלומר יש תופעות שליליות שאני רואה לפעמים בפורים. אבל הכוונה שהיא מטושטש קצת, אז באמת זה כבר לא עבוד הזרה. אבל הטשטוש הזה יוצר איזה מין מצב כזה שבו אין חילוקי מדרגות יותר. שיקור העולם לפניו כמישור. כן? אז מתגלה הפנימיות האחידה שבכל, בשביל זה יש חג הפורים, במובן? עכשיו יש פה כמה שאלות שנשאל. ליהודים הייתה אורה ושמחה. שמחה על ההצלה אני מבין. מה הקשר והכוונה במילה ואורה? אורה, אמרו חז"ל, זו תורה. כלומר שהם הבינו דברים בתורה שלא הבינו עד עכשיו. האם היו מפרשים שדנו בנצחיות עם ישראל? למה הרב מתכוון? כן, יש מפרשים שדנו בנצחיות עם ישראל. למשל, המהר"ל מפראג, יש לו ספר נצח ישראל. כתב רבי יוסף נחמיאס, ספריו מאה י"ד, והנכון שיצאה מבית מרדכי ללכת לבית אחת מחברותיה ונלקחה בדרך באונס, ומרדכי ידע את הדבר ושתה, כי אם הייתה נלקחת מבית מרדכי, היו מבינים מיד שהיא ישראלית. טוב, בסדר, פירוש יפה. כתב רבי יצחק ערמה, כשהם ידעו שלקחוה מבית מרדכי, אז זה בדיוק בניגוד לרבי יוסף נחמיאס, אבל הוא הודיע להם איך הוא אומן לה בלבד, כי אין לה אבאם, ושלא ידע בת מי היא, אלא שלהיותה יפת תואר וטובת מראה, לקחה לו לבת, כסבור שהיא מזרע המלוכה מן הפרטנים. טוב, גם עוד פירוש. כן? עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אם הקדוש ברוך הוא מסתתר במגילה, אז הוא צריך לתת לנו איזשהו סימן לדבר. האמת היא שכל השנה הקדוש ברוך הוא מסתתר, כי אנחנו לא אומרים את שמו. שמו ידוע, ואנחנו לא אומרים אותו. שמו, בארבע אותיות, י' כ' ו' כ', אסור לומר אותו. אז מה אומרים במקום? אדוני, נכון? א' ד' נ' י'. עכשיו, זה כתוב במפורש במשנה הראשונה של מסכת מגילה. מגילה נקראת, מה פירוש מגילה נקראת? מגלים את יה, נכון? מגילה מגליה. היא נקראת. מתי היא נקראת? כן? מה? יוד א', יוד ב', יוד ג', יוד ד', ב' ו'. כמה זה יוצא סך הכל? 56, אתה אומר? יש עוד הצעה? 11 ועוד 12 ועוד 13 ועוד 14 ועוד 15. נו, הצעות? 40 ו... 65? 72? זכה, מה? מה זה? 51 שני מקומות? מה? כמה יוצא?
65 זכה. אם כן, יוצא 65, שזה הגימטריה של אדוני א' ד' נ' י', זה 65. אז המגילה נקראת ב-65. והמשנה מוסיפה, לא פחות ולא יותר. מה זה פחות מי' א'? י', נכון? כמה זה יותר מ-ט' ו'? ט' ז'. כמה זה ט' ז'? 16 ועוד 10? 26, שם הוויה. כלומר, זה שם הוויה לא מגלים, אלא מגלים אותו רק דרך שם אדנות, וזה הבחינה של אסתר, אסתיר פני ביום ההוא. זהו, עד כאן להיום, שלום.